נכון? נכון, יש מושג כזה בגמרא. מובט לא יכול לתקון. ובדרך כל שבוע יצא הרב מסביר לנו שאנחנו באים לשיעור של הרב, אז ברוך השם הרב עונה, אבל תמיד יש כזה מושג מעוות לא יכול לתקון. מסתם גם ברוחניות יש כזה, כאילו יש נזקים בלתי הפיכים. לפעמים אדם מרגיש שהוא עשה נזק כמו בלתי הפיך, בפרט בין אדם לחברו. שזה תלוי יותר במחילה של האדם. יודע, הרב פעם אמר לנו שאם אדם יעשה את כל ההשתדלות שלו וזה, אז השם ייתן לו מחילה בלב, וכל אלו דברים, לא דווקא, כאילו, כל אלו דברים האלה. באמת, צריך לברר משהו בזה, בנקודה הזאת. אבל אפילו בן אדם למקום, הרב יודע שיש כאלו דברים שרואים, כאילו, פתאום אדם פספס בגלל זה דברים מסוימים. כן. אני קצת, יש לי פה משהו שצריך לברר, שצריך קצת לברר. יש תלמיד הרש"ש תורת חכם, הוא שואל שאלה. אומר שלפי רבנו הרי ולפי הרש"ש יש כל יום ויום עבודה של אותו יום, תיקון של אותו יום, וזה נקבע בששת ימי בראשית. זה נקרא הבירורים שצריך לברר באותו יום. שואל ועוד דבר, הוא אומר, וגם המצוות שמזדמנות לאדם באותו יום, ומה לא רק מצוות, המעשים, הכל זה לפי הבירורים שאותו אדם צריך לברר באותו יום. זה נקבע. אומר, אם בן אדם לא קיים מצווה, או לא, או ביטל איזשהו דבר שהוא היה צריך לעשות, וזה תיקון הבירורים, מה יעשה? מה יקרה עם זה? אז התורת חכם אומר שאדם על ידי איסורים שהוא יעבור, יתברר מה שהוא לא עשה. וזה מקובל מאוד, היסוד, להסביר את כל המהלך. המצוות, המעשים הטובים, ההשתדלות שלנו זה מברר את הבירורים. לא עשינו את זה, לא צריכים לעשות את זה, האיסורים באים להשלים את זה. כי הבירורים חייבים להתברר, אין מציאות שלא יתברר, חייבים להתברר הבירורים. אז עכשיו, לפי זה צריך להבין מה זה מעוות לא יוכל לתקון. לא יוכל, אולי, אני אומר, על פי מה שהרב אמר, אולי לא יוכל לתקון בדרך מסוימת, אולי בדרך אחרת. זה נראה הכיוון. אני קצת אברר את זה, אני... בדרך שם, אני אברר את זה. דווקא באותו יום או כתגיד הרב? האיסורים שאר דיבר איסורים, דווקא באותו יום או אפשר יכול להיות גם אחר כך? לא, זה יכול להיות גם אחר כך. ואז תשאל שאלה נכונה. שאם הוא יקבל את האיסורים עוד שלושה ימים... איך ידעו כאילו עכשיו שם? לא, מה עם הבירורים? הבירורים של היום חייבים להתברר היום. חייבים להתברר היום. אז ה... זה לא מה שרבנו אמר על תענית הרב? מה? שתענית יוצא... הרי זה דמים שהוא לא עבד איתם את השם. כן. הוא יוצא שהוא עבד עם הדמים של היום הקודם. אני אומר אולי כאילו על אותו עיקרון. כן, כן, זה נכון, זה נכון. רק צריך להוסיף פה עוד משהו, שבעניין הבירורים יש שתי דברים. יש... מה שאנחנו מתקנים את העולם. כי בעולמות הרוחניים יש בירורים שצריך לברר אותם. אבל כשאנחנו מבררים את הבירורים ברוחניות, כנגד זה, זה מתקן בנו. כי אנחנו כנגד העולמות הרוחניים. אז כל מצווה שאדם עושה, אז הוא מתקן בעולם הרוחני, אבל הוא מתקן כנגד זה גם בתוכו. הבירורים חייבים להתברר. אם יש היום סוג של תיקון שצריך לעשות, חייב לעשות היום התיקון הזה. אבל יהיה חסר לאדם, אם אדם היה צריך להיות לעשות את זה, יהיה חסר בו את הדבר הזה. אז האיסורים שהוא יעבור, זה יתקן בו. אבל הבירורים בעצמם יתבררו היום. זה, ככה הבן שלך כותב. הבן שלך אומר, גם אם אנחנו לא נעשה שום מצווה, הבירורים יתבררו. הקדוש ברוך הוא יעשה את זה. כן, הוא אומר, הוא עושה את זה. לא רק יעשה, הוא עושה את זה. הוא מברר. כל מה שדיברו זה מהעולמות עלינו? מה? כל מה שדיברו זה מהעולמות אלינו, כאילו כל מה שדיברו שהבורים צריכים לעשות דווקא היום, שמצבינו זה מהעולמות אלינו? בעולמות, חייבים להתברר הבירורים של היום הזה. אנחנו כנגד זה זוכים לתיקון, תיקון הנפש, כנגד זה אנחנו זוכים. כדי להשלים בתיקון הנפש, אם לא עשינו את מה שמוטל עלינו, אז כנגד זה, האיסורים, הם ישלמו את זה. זה המהלך הרגיל של בדרך כלל זה. רבינו כותב בספר עמידות שלפעמים אדם מקבל צרעת, זה בגלל שהוא קירב מישהו, בגלל שהוא מקרוב קירב מישהו בתשובה. לא יודע אם זה רבי צדוק או שזה רבי נחמן מצ'רין שמביאים ואי נגוע כל היום ותוכחתי לבקרים, כאילו המקור של זה. השאלה זה כביכול שהוא עשה טעות או שזה
היה צריך קרב אותו, סתם אני אומר כאילו, וזה הנפקמין שרבנו כותב את זה. אם מצד זה היה מישהו שלא צריך קרב אותו, או שפשוט... צריך קרב אותו וצריך קרב את הצרה. כן. באמת, זה לא שאין פה תשובה לגמרי מוחלטת, אבל יותר נוטה לכיוון של... השני? כן. עכשיו צריך קרב אותו וקרב את הצרה. הרב טאי כותב שאתם מכירים את הספר של מנחת יהודה. אז הוא כותב שם שהוא עסק בתיקונו של השץ, אתם יודעים, את המעזתי של השץ. כן. אז הוא אומר שהוא סבל איזה איסורים מאוד גדולים. כן, הוא אומר שהבן שחי והרב אגסי הזהירו אותו. נכון. אחרי זה הוא נזהר בכבודו בגלל שהם הזהירו אותו. כן. לא דיבר אליו. גם הוא נדוש, לא היו לו בנים, זה הגיוני, אנחנו יודעים משהו כזה. הרבצרי הוא נכד שלו. אבל איזה משהו שכביכול בגלל זה... שם כתוב, הוא אומר, וקטי, ככה אומר, חליתי שנה שלמה. וגם אם אתם זוכרים, הוא גם שאל, זה מעניין, הוא באמת שאל, אחד הרוחות שהוא התעסק איתם, הוא אמר לי שישאלו בבית דין של מעלה אם בית דין של מעלה מסכים בזה שהוא עוסק בתיקונם. כי למה? הוא היה מוריד מהם המון זה, המון דינים, המון ממשים. זה לא היו נשמות פשוטות. באמת, הרבה נבהלים שהם קוראים את זה, אבל לפי האמת זה חיזוק מאוד גדול לקרוא את זה. צריך לזכור, כל אלה שנענשו שם, הם היו נשמות ש... כעבירות חמורות. עבירות מאוד חמורות. עבירות מאוד חמורות, והם לא עשו תשובה. ומצד שני, גם לנשמות האלה, אתה ראית, הוא היה עושה כוונות וייחודים, מוריד להם. מוריד להם הרבה הרבה מאוד עונשים. אז הוא היה לו, הוא תאור לו את הספק, אם אתם זוכרים, הוא תאור לו ספק אם מותר לו לעסוק בזה. אז הוא שלח, אחד הרוחות שהוא עסק לשאול בבית דין של מעלה. אז הם ענו לו תשובה, הם אמרו לו, אין לנו חפצים להעניש את הנשמות, אנחנו חפצים בניקיונם. ולא אכפת לנו באיזה דרך הם מתנקות. אם הם מתנקות, לא אכפת לנו. ואז הוא, בזה הוא קיבל אישור על מה שהוא עושה. אבל זה נראה, באמת זה נראה, שצריך לקרב, ובאמת הרבה פעמים סובלים מזה. רואים, מי גדול לנו משה רבנו, שקרב את הערב רב. זוכרים את הכל היום. הוא צריך לעשות את זה? עד היום אנחנו לא יודעים. אין מה אנחנו יודעים. לא, כי הרב אמר לנו שהשם אמר לו שזה לא הזמן. כן. לכאורה. כן, ודאי שבפשט הקדוש ברוך הוא אמר לו לא לקרב אותם. ודאי שבפשט הוא אמר להם לא לקרב אותם. אבל זה, אם אנחנו מסתכלים בשכל של הידיעה, כל שכן אחורה, כמו שרבי נתן אומר, זה ידיעה. אז זה, אתה יודע, זה מסוג הדברים שאין לנו, יש דברים בהנהגה של השם, שאתה יודע, בגבול הבחירה והידיעה. לפשטות, זה לא נראה, זה נראה שוב, זה מה שהיה צריך להיות, הדבר הזה. סוג של בירור כזה. שאתה צריך להיות ככה. זה כמו שרבנו כאילו, נגיד, גילה את התיקון הכללי ואיבד את אשתו והבן שלו, משהו כזה. ספר השרוף נראה לי. נכון, נכון. כאילו שהצדיקים עושים פעולה טובה ו... נכון, נכון. קורא להם דבר רע. נכון, נכון. יש סיפור בשפחי האריות, אני מכירים את זה, נכון? סיפור מאוד ידוע. למה הוא נפטר? לא, למה הוא נפטר. הוא קרב את עוד תלמידים? לא, זה בגלל זה הוא נפטר. לא, אבל הוא כתוב שהוא ישב איתם איזה יום אחד מחוץ לעיר, היה שם איזה סיפור שלם, הוא אמר ש... תוך כדי דברי תורה שהוא אמר, אז הוא אמר שיש איזה סוד שאסור לו להגיד את זה, והמערכון מאוד הפציר בו. הוא אמר לו, אל תפציר בי, כי אם אתה מפציר בי, אני חייב לגלות לך, כי זה לכך באתי לעולם. אבל אם אני... זה, אני אענש על זה. אז הוא אמר, המערכון, זה סיפר גם איך שהוא כותב את זה, שהוא לא מתבייש להגיד כמו הוא... איזה... היה לו כזה תוקף היה, מצד גדולה שהוא כותב את זה, אבל מצד אחד היה לו כזה התעקשות עם הרבה נוערים. הוא אמר לו, לא, אני רוצה, אני יודע שצריך לגלות את הסוד הזה, תגלה לי. אז הוא גילה לו. ואיכשהו גילה לו את הסוד הזה, פתאום הם שמעו צעקה של עורב, והרבה נוערי אמר, ברוך דיין האמת. הוא אמר, עכשיו הודיעו לי שנגזר גזרה על הבן שלי. היה לו ילד קטן להיפטר. והם הגיעו, הוא... פתאום הוא נחלט, אחרי כמה שעות הוא מת. הוא אמר את זה מפורש, בגלל שגיליתי את זה. הדבר הזה. עכשיו, אבל יש איזה, אני לא זוכר אם זה גמרא או משהו, שרבי ניסה ללמד את שמואל,
להיות מורה הוראה. לא, לא להיות מורה הוראה, נסמיך אותו להיות רבי. נסמיך אותו להיות רבי, ועד שהוא... ראיתי בספר היצירה, שמואל חכם עבר, אבל... רבי לא עבר, לא יקרה. ספר אדם ראשון. אז... עכשיו גם שמעתי מהרב עד עצמי, אני אפילו חושב ששמעתי כמה פעמים מהרב, שכשאדם מתאמץ וזהו, הוא כאילו כמו מקבל חלקים מהנשמה, שאפילו אם זה לא מצד השורש שלו, הוא יכול לזכות להכל. עכשיו זה קצת לפי הגמרא הזאת, אם יש ספר, כאילו, הוא עלה לידיעה קצת, כאילו מה זה, מה יהיה? שמור לך חכם אבי וזהו, והוא לא יהיה רבי? סתם אני אומר, כאילו... זה שמה, זה לא מצד מעלתו של שמואל. זה לא שהיה איזה מעלה שהוא לא יכל להשיג. יש איזה סיבה שזה... רק משהו חיצוני כאילו? כן, זה היה נטו חיצוניות? שמואל היה חכם גדול מאוד. הוא היה במדרגה לקרות רבי. זאת לא... המדרגה... מה הכוונה? הוא מסתם? הוא מורה הוראות שמה. בהנחה כמו אותו בממונות, כאילו הוראה הוראות. מה הכוונה שהוא לא רבי? גדול החכמים היה בדורו. בוודאי שזה... אלא זה צריך להבין באמת למה אי אפשר היה לקרוא לו רבי. התואר רבי לא היה יכול לקרות לו. אבל זה לא מצד שהוא היה משהו שנמנע ממנו. הגמרא דיברה על משהו חיצוני, מה אכפת לשמואל על כזה דבר? לא, לא, רבי זה לא דבר חיצוני, אבל זה לא שהוא לא יכול להגיע למדרגות רוחניות. אתה באמת צריך להבין, אני לא יודע, אני באמת לא התבוננתי בזה. למה אני שואל על הנפקא מינה? כי בדרך כלל גם כשאדם אפילו רוצה להשיג מעלה רוחנית, בדרך כלל תמיד זה מתלבש במשהו חיצוני. כאילו, אם יש איזה משהו ש... חיצוני הוא לא... עד רבה, רוב הדברים שאדם רוצה... לא בכך. יש למשל בן אדם, אולי רוצה להיות ראש ישיבה. הוא יכול להיות חכם הרבה יותר מראשי ישיבות, אבל הוא לא יכול להיות ראש ישיבה. זה, את התפקיד הזה... אז יש כזה דבר, יש מושג כזה. כן, אבל זה לא מצד שהוא לא יכול להשיג מדרגות רוחניות. מדרגות רוחניות הוא יכול להשיג. את התפקיד הזה, יש איזו סיבה שהוא לא יכול. לצורך התיקון שלו הוא לא יכול להגיע. הוא יקבל את התיקון הזה, הפוך, זה יהיה לו... זה יהיה לא לטובה אצלו. יש צדיקים שיודעים את זה, רואים יש צדיקים שהם נגד הרב שמואל שפירא של אסג במכוון בזיכוי הרבים, מה שהבנתי, לא מסר שום וכאלה. כאילו, ידע שזה עכשיו הוא צריך... הוא הרב יוסף דיין לדוגמה. הוא התחתן. כן, אצל שמואל שפירא אני חושב שזה היה אחרת. אני לא בטוח במאה אחוז, אבל לפי מה ששמעתי עם המשפחה שלו, זה באמת זה פלא, הם כל כך יש להם ענווה שהם מתביישים. זה פלא גדול. מצד אחד אתה רואה אצלם קדושה ממש יוצא דופן, סתם ראיתם קצת, צריך עליה. כל הצצאים שלו זה ממש עובר משהו מאוד מיוחד. אבל יש להם ענווה מאוד גדולה. הם קשה להם מאוד מאוד לעסוק עם ציבור, מאוד קשה להם. אבל יש הרבה כאילו יש להם ענווה, הם עוסקים... מה? אצלהם זה משהו אחר לגמרי, כמו שהקדושה שלהם זה חידוש, כך גם הענווה שלהם זה חידוש. אני, עד שלא דיברתי איתם כמה פעמים, לא תיארתי לעצמי. לא הכרתי את זה, זה דבר לא מוכר. לא, אבל זה מדרגה נגיד בענווה, יש, נגיד אדם מגיע למדרגה מאוד גבוהה, אז הוא יגיע לזה או שלא חייב? לא, לא בכך, לא בכך. כאילו סוג אחר הרב אומר שזה... כן. רואים את זה, משה רבנו, לא רוצה... מהענבה שלו, עד שהקדוש ברוך הוא לא אילץ אותו, לא כפה עליו ללכת לגאול את עם ישראל, הוא לא הלך עם זה. רב הרב אבו שספר, שהוא אמר לי לשמואל שפירא שהוא עושה שיעורים ורוב הקהל שלו זה נשים. הרב אבו שאמר שבשיעורים בהתחלה שלו, רוב הקהל, אז שמואל שפירא אמר לו, אתה חייב, תשמור את העיניים ואתה חייב ללכת לשיעורים. אז הרב אבו שהיה צעיר, כאילו. לא, אני אומר, כאילו, הוא בעד זיכוי הרבים, זה לא שהיה לו. ודאי, ודאי, כן. עד היום, עד היום. יש להם ענבה עם חידוש. לא שם, חידוש מאוד גדול. אם הכל מידי שמיים, כאילו, הקדוש ברוך הוא שולח אותנו לעבירות מידי שמיים, אז איך זה יכול להיות שדנים אותנו לעבירות כאילו? זה אחר כך, מה שישאר עוד, נעשה, אני צריך מאוד לבוא לבוא, קודם כל תשמע את זה. כי באמת שזה ייתן לך יסוד... זה מה שעל הנושא הזה. ראית את זה? תודה רבה.
ראיתי באיזה ספר של אחד מהגדולים של ברסלר, שהוא מביא, שהעצה יוצא נגיד גאווה, ללמוד את כל המאמרי חז"ל וה... כאילו מה שנאמר בגינות הגאווה. עכשיו, נכון יש מה שנראה לי המגיד אמר, שאין עצה עם הגאווה רק תפילה. אני שואל אם זה באמת מועיל לדבר הזה. כאילו אדם יקרא את זה, הוא כותב שזה אין, כאילו זה העצה הכי גדולה שיש לדבר הזה. זה יוכל אותו לתפילה. זהו. לא, הוא לא מזכיר את זה שם גם. אני חשבתי אולי הוא יחתור לשם. הוא אומר, זה כאילו עצם שהוא יראה את זה, אז הוא... כן, אבל מן הסתם שאפילו אם לא כתב את זה, הוא מן הסתם מתכוון לזה. תראה. יש כזה דבר שזה עוזר לי. מה? עצם שאדם קורא, משפיע עליו. כן, ודאי שכן. ודאי שכן. אנחנו זורר אותו לעצות כאילו אחרת. יש, הרי אנחנו תמיד עוסקים בתיקון כפול, מוח לב, נכון? המוח זה השכל, הלב זה ההרגשה. וידעת והשיבו אותם. כל דבר שאנחנו קוראים בתורה, על נושא מסוים הוא מתחיל להעיר בנו את כל העניין הזה. כשאדם מתחיל לקרוא את המאמרים בעניין הגאווה, זה מתחיל להעיר לו. אחר כך כמובן שצריך ללכת להשלים את זה בתפילה. זה לא, לא מספיק. זה היה, אני זוכר שהיה פעם בירור בין החסידות, בפרט בין ברסלב ובין תנועת המוסר. אז אחד הנקודות היו, אתה יודע שבעלי המוסר אומרים לי לקרוא ספרי מוסר עם התעוררות הלב, עם ניגון. מכירים את זה את ה... לא הייתי בסלובודקה, אז היה המשגיח אז, היה אדם מאוד צדיק. זה הייתה ממש שומע ממש בחיות, לא בחי, אבל ניגונים כאלה בדיבוש. אבל בברסלב אמרו, ודאי שזה חשוב ללמוד את הספרי מוסר. אבל אם אתה לא מתפלל על זה, אז יכול להישאר אצלך רק בגדר חיצוני. לכן צריך תמיד את הלימוד עם התפילה, זה מאיר ביחד. אני נגיד כל העצות, נגיד נקודות טובות מה שרבנו אומר. גם צריך כאילו גם, אם אדם רק ישמע עכשיו, למעשה הוא לא יקיים את זה. נכון, נכון. ואתה יודע, יש גם לפעמים טעויות בזה. מה הכוונה? אדם לומד ספרי מוסר, ספרי יראת שמיים. נדמה לו, מגלל שהוא לומד, יש הרי הטעיה כזאת, אז נדמה לו שהוא כבר נמצא במקום הזה. אם הוא לא ילך להתבודד, הוא יכול להיות שיהיה נדמה לו שהוא כבר נמצא בספרים, מה שכתוב בספרים. ואחרי, אם הוא ילך להתבודד, פתאום הוא יראה שאמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. זה, ועד רבה, צריך לדעת באמת שיש חיצוניות ופנימיות בקדושה ובעבודת השם, בעבודת המידות. אתה יודע מה ההבדל בין החיצוניות לפנימיות? בחיצוניות אפשר בשבוע, שבועיים, להיות מתוקן במידות. בפנימיות אדם רואה שהלוואי 40 שנה ואני מתוקן במידות. נפתח לאדם הראייה הפנימית. זה ממש, אתה צריך לדעת שרבינו נתן לנו מתנה, זה לא פשוט. זה נפתח לאדם פתאום לראות כמה הוא חסר. לכן הר"ן רבינו כבר אומר, נתתי לכם יותר מדי אמת, תראו לא ליפול ממנה. שאדם לא ייפול מזה. זה כבר ניסיון. אבל ראיית הפנימיות זה לראות את אי השלמות. זה נקרא, באדם שנראה לו שהוא שלם, ברוך השם, יש פה עוד איזה, אתה יודע, יש כמה דברים קצת לשפץ, זה קצת לשים סיד, זה עוד איזה כמה משניות, או איזה גמרא ללמוד, וההיכל שלי כבר בנוי, בגן עדן. אבל איזה סוף. זה מאדם שלא רואה, לא רואה את הפנימיות. לא, אני מראה איזה סוף, אם רבי נתן כתב על עצמו כאלה לשונות, אז כאילו אין מדרגה שאדם יראה שהוא, תמיד יראה שהוא חסר. כאילו בכל מדרגה, מה שאני מבין, כאילו. כן, נכון. כמובן שזה משלב לשלב, מדרגה לדרגה, זה דברים שמשתנים ומתבררים יותר ויותר, הדברים האלה. אבל... פה, בעולם הזה, הנקודה היא לראות את חוסר השלמות. מה הכוונה? יש צדיקים שכבר זכו לרוח הקודש, זכו באחד הקטירה התקטרנה, מדרגות עצומות ונוראיות הם זכו. ועם כל זה, במקום שבו הם היו צריכים לברר לפי בחינתם את חוסר השלמות שלהם. והם ראו את זה ממש כמו שעכשיו אדם פשוט הוא... אני שואל אם לא מובן מה רבי נתן ככה כתב, הוא כותב על עצמו איזה לשונות. נכון, תראה את פרי הארץ, אבל שם טוב. שהרבה באמת לא הבינו את ה... על מה הם דיברו, ואפילו התנגדו, זה מאי ראיית הפנימיות.
אבל השם טוב אומר, אתם מכירים את הדיבור הזה של הבא שם טוב? הוא אומר, יש אדם שלומד תורה לא מפי מלאך, לא מפי שרף, אלא מפי הקדוש ברוך הוא, וכל רגע הוא חושש שהוא ייפול לשאול תחתיות ממש. מכירים את הדיבור הזה מהבא שם טוב? הוא אמר את זה על עצמו, הבא שם טוב. זאת אומרת שהצדיק רואה את גודל היצר, העולם הזה הוא, בעולם הזה יש מלחמות רוחניות עצומות ונוראיות. מי גדול לנו דוד המלך? תראה איזה ממש הוא עבר. אחד, מצד אחד אומר לך, ליבי חרב בקרבי. מצד שני, פתאום הוא הולך לתבוע אשת איש לדבר עבירה. הצילה אותו, אז הולך... כל מה שעבר עליו, זה פרי הארץ אומר, פרי הארץ אומר, שזה הסימן שאדם הולך בדרך הפנימיות, בעבודת השם ובעבודת המידות, שהוא רואה את חסרנותיו. לא שהוא רואה את מעלותיו. אין לך נמי שירה גם את מעלותיו, צריך לראות גם את המעלות, לא זה. יש עניין לראות נקודות טובות ולשמוח בזה, להתחזק בזה. אבל שזה לא ייחסה. זה לא ייחסה על החסרונות. אין שלב שהצדיק אבל משיג את הענווה שכאילו הוא לא יכול, נגיד מה שהבעל שם טוב אמר, שהוא פוחד שיהיה לו איזה חוט השערה של משהו, אין איזה שלב שהוא קנה את זה וזהו, הוא כבר לא יכול... בעולם הזה יש מלחמה. בעולם הזה יש מלחמה. זה המציאות של העולם. אבל פעם הרב אמר שפרי הארץ ששורש האבון, התבואו את האדם על שורש האבון, שהיה בו את ה... נכון מה שהרב אמר על זה? מפרי הארץ, שאפילו אם אדם הוא ראה שלא מציק לו עמידות או דברים כאלה, וששורש האבון היה בתוכו, התבואו אותו על זה. פעם זוכר הרב אמר בשם פרי הארץ. שורש האבון? כאילו נגיד המידה הזאתי, שהייתה בתוכו הרע, כאילו השורש של הרע... על עמידות. כן, אז אני שואל פה, אין אותו דבר אם נגיד, כי אם יכול להתעוד אצלו הגאווה, זה לא אומר שיש פה איזה שורש שהוא לא תיקן? תראה, לא, אני אגיד לך, פה עכשיו זה כמה תחומים ביחד. זה... טובים את האדם על מה שהוא לא השתדל לעשות. לא על מה שהוא לא הצליח לעשות. על מה שהוא לא השתדל לעשות. יכול להיות שאדם עשה את כל ההשתדלות ולא תיקן את הכל ואין שום טענה. כי הוא עשה את שלו. זה מה שדיברנו פרי הארץ. אבל לצדיקים יש בירור שרבנו אומר לברר את הגבורות בשורשם העליון. להמתיק את הגבורות בשורשם העליון. זה נקרא העבודה של הצדיקים. מה אנחנו יכולים להבין מזה? מה זה שייך לנו בהבנה שלנו, הגבורות בשורשם העליון? זה להרגיש את האני. הצדיקים אצלהם, הם כל הזמן מבררים בפירורים בהרגשת האני. מה זה הרגשת האני? כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיילים. שם הבירור שלהם. אפשר לקטון את השמחה, לספר איזה נס שקיבלתי עכשיו אישור לספר אותו, שבתחילת השיעור, אז לא זכיתי לספר את זה ליד כל התלמידים, כי הוא ביקש, כשהוא היה פה הוא ביקש לא לספר, כי הוא לא רצה, הוא מתבייש טיפה. יש פה איזה בחור אחד שיש לו חבר, שהחבר הזה קרא לו הנס. עכשיו אחותו נכנסה לבית חולים, זה ממש סיפור אמיתי שקרה היום. אחותו נכנסה לבית חולים עם צהבת, היא הגיעה ל-20% תפקוד בכבד, אמרו לה די כבר, כאילו או ששולחים אותה לצרפת למצוא לה איזה כבד, שספק יתים, ספק לא יתים, כבר ארגנו את הפספורטים ואת הכל, ואז החבר הזה מתקשר לחבר השני שהוא עוסק פה הרבה בהפצה והוא ממש יש לו לב רחב וטוב, הוא פועל ללא, ממש עם כל הלב. אז הוא אומר לו, תשמע, קבל עליך 40 דיסקים להפצה לרב, אתה מקבל עליך? הוא אמר לו, אני מקבל עליי. שעה אחרי שהוא קיבל את ה... קיבל עליו את ה... לקחת 40 דיסקים, אם שמעתם איזה סיפור על איזה תיירת אחת שאכלה תחינה. תחום אפריקה, כן. כן, כן, אכלה תחינה פה והיא אלרגית לתחינה ומתה. כן. לא יהודיה. לקחו את הכבד שלה ויצא שהכבד הזה יהיו. בדיוק תואם לכבד של, של אחותו. ועכשיו היא כבר התעוררה מהניתוח, ואומרים שהניתוח עבר בהצלחה. מה, ייתן אדם פתח. אז רבותיי, גם אפילו שאנחנו אברכים... אני לא מוכן כאילו זה בריא. אפילו שאנחנו אברכים, לא אני, אתם עם כיפות וזה, להשתדל גם כן לעסוק בהפצה, או להביא עוד אנשים לפה, או להשתדל לעסוק בהפצה, לקחת כמה שיותר לעזור, למרות שאתם... זה להפציה, אנחנו שומעים את זה אנחנו, מה להפציה? זה הפצה. זה מילד בן ציונה, הוא ביקש...
קשר לכדורגל שלו. הוא אומר שהוא כמעט מכניס את הגולים, הוא לא מכניס אותם. הוא צריך לעשות תפילה. ויש המון איזה בטק שתתם דגש על זה. זה סיפור אמיתי אמיתי ולפרסם אותו הלאה. ולא אני, זה חיסקו אותי בסיפור. מה שרבן נכון על עניין של ביום שיש תחנון, אז לטבול לפני זה במקווה. ביום שלא אומרים תחנון, אז מאוד לקפוץ, זה גם אם הוא מפסיד תפילה בציבור. מה שאומר רבי נפתלי באמצע התפילה, זה היה. לא, מה שאומר, אתה אפשר לטבול אחרי התפילה? אפשר אחרי התפילה, אבל מה שרבן אמר שדווקא ב... בפשטות, שם לא רבן, גם אני, ההדגש שם לא לטבול דווקא לפני התפילה, נכון? ודאי זה מעלה, אבל זה לא ההדגש שלו. באותו יום שלא מונת חנון, להקפיד על תבילה. מצד היום עצמו, לא דווקא מצד התבילה. שלח אותו לתפילה. הוא בא אותו בא להתפלל ואמר לו... אחרי התפילה, רבי נפתלי אמר לו אחרי התפילה, אני תבילה. כן, נכון. אז הוא אמר לו בראש חודש דווקא, נכנסים למים לפני תפילה, ואז הוא מתפלל. כך הוא אמר לפני, זה אני לא זוכר את הלשון הזה. אבל יש מעשה מרבי נתן, שהלך להתפלל בין שחרית למוסף בשבת. אבל. לטבול, כן. צריך לטבול, בשבת למוסף. לא מדבר עם אדם המוסף. אני חושב ש... כסד, אני חושב ש... אני אגיד לך אחדים, חושב שצריך להתנהג פה. באמת יש פה זה... אלו ואלו דברי אלוקים חיים. לפי התורות של האדם. לפי התורות של האדם. לא יודע פה אם... אפשר להגיד... הלכה ברורה. לפעמים אדם קם בבוקר ורק להתפלל, ישר להתפלל. אם לא, הפוך. לא, אני מדבר מצד המעלה, כאילו שרבנו דיבר. אני אגיד לך, יש לי איזה איזה בירור עם כמה שהם קובעים דברים נחרצים בדברים האלה. יש פה דבר א', ברור. אני לא חולק עליהם, אני רק לא מרגיש שזה נקודת, לכלפיי זה נקודת האמת. יש בוקר שאם תגיד לי איך להתפלל ולא לטבול במקווה, אני אתפלל, אני לא יודע איזה טבילה זה תהיה. בדיוק כמו לקרוא טורקית, בערך אותו רמת התקשרות. ויש פה בקרים בדיוק הפוך. ואין פה הלכה, לא מדבר בדברים שההלכה מדברת. אז בדברים שההלכה לא מחייבת, ככה אני רואה את הדברים, אני לא חושב שאפשר לקבוע חוקים, חוק ולא יעבור וככה זה, וזה ניתן אם קיבלתי את זה בהשגה מפי איש, משה קיבל את זה בהר סיני. זה לא ככה, ככה אני חושב, זה לא ככה הולך. שוב פעם, אני לא מדבר על הלכה. הלכה זה הלכה, בדברים שהם לא הלכה. אוקיי, פוסקים אף אחד לא כותב שיש מה, כאילו כולם אומרים שעדיף אם זה לא, לפחות תבילת עזרה, להתפלל בציבור ולא בשביל מקווה לבטל. נכון, לכן יש פה אלו ואלו דיבור אלוקים חיים. דרך אגב, אתה יודע שכתוב בשער רוח הקודש, הוא כתוב דבר מאוד מעניין, הוא אומר שהייתה שנה שאימא של רבנו הארי אמרה לו לא לטבול. היה לו איזו בעיה רפואית, הוא אמר לו לטבול. הוא אומר, וראיתי שמורי ורבי לא טבל כל אותו חורף, ולא מנע ממנו אפילו לא כחוט השערה את כל ההשגה שלו. אמור אוסטון, יש לו על זה מתרץ את זה. ש? לא, שאלקוט יוסף אומר מכאן שאם אימא אמרה לבנה שלא יטבול, שאסור. בסדר. אז הוא אומר שהאריזל המשיך את הכוונות של עמיק ועל ידי כוונות, הוא... בסדר, תראה, אני אגיד לך, איך שלא יהיה זה לא כתוב, רבנו, המערכו לא כותב את זה. אני מניח שהוא עשה כוונות, זה... ודאי שהוא עשה כוונות. אמא של האריז, כן. מה? אמא של האריז, שהיא גם היא עצמה חידית. גם מוקצי התעלפה. תראה. עמוק, איך שלא יהיה, הלכה למעשה הוא לא טבל. איך שלא יהיה, מה שלא נגיד, ודאי שהוא עשה, ודאי לנו שהוא עשה כל מיני תיקונים בזה, וכוונות וייחודים בזה, וסתם בנטילת ידיים הוא עשה את הכוונות. אבל אחרי הכל הוא לא טבל. איך שלא יהיה את הדבר הזה. אני לא עכשיו... בא ללמוד אחד לאחד, אלא את הנקודה שמנהיגים, יש דברים שמנהיגים את האדם לפי השורש הפרטי שלו, במיוחד שלו. דרך אגב, יש, רב צדוק כותב דבר מאוד מעניין, בפרי צדיק הוא כותב את זה, אומר שיש
מדרגה, ויש נשמות שעובדים את הקדוש ברוך הוא לפי הערת הלב שמקבלים באותו רגע. זה מדרגה, לא? מה? בדרך כלל בחוץ של ימי הבחוץ של האדם, יש לו קו ברור, פחות או יותר, מאשר עכשיו פעם לכך בו. יכול, זה נכון, תראה, זה נכון מה שאתה, אז אתה אומר נקודה נכונה. עד שהוא התחיל לתורר עם נקודת הלב שלו, קודם כל שיברר את השקר שלו, אבל שיהיה לו קו ברור. כן. לא... נכון, נכון. אבל, אז זה נכון מה שאתה אומר, אבל בכל אופן אני חושב שההלכה וההנהגות הקבועות שיש לנו, הן די מספיק ברורות להכניס את הבן אדם, אם אדם הולך. אדם לומד, אדם מקיים את, כמה שהוא יכול, מקיים את המצוות, את ה, בפרט את העצות של רבנו, הוא כבר נמצא בתוך מלאך של דרך. בתוך הדרך הזאת, בתוך המסגרת הזאת, אני חושב שאדם יכול להקשיב. אם לא, שיקבע לעצמו דבר אחד ברור, זהו. אבל בדרך כלל, כאלה דברים כבר אפשר להקשיב. אפשר כבר להתחיל להרגיש נטיות הלב בזה. זה לא בדברים גדולים. המסגרת קיימת, הדרך קיימת וברורה. אבל אם אדם מרגיש שהוא צריך גם פה קו ברור, אז באמת שיקבע קו אחד ברור, ושחלתי. רב, אתה יכול לברך אותי שמחר בבוקר שאני קם, שאני לא אשכח להגיד מודה אני לפניך. יהיה רצון שמחר בבוקר לא נשכח להגיד מודה אני. רב, צדיקים של ברסלב שלא אומרים לנסוע לאומן, הם לא נוסעים לאומן. כאלה בברסלב, צדיקים, הרבה אני לא יודע מה, שלא נוסעים לאומן, לשמוע אותם או לקבל מהם תורה. שכאילו אומרים שהנסיעה לאומן... הם עצמם לא נוסעים לאומן בראש השנה. לא, לא שהם לא נוסעים לאומן. בראש השנה. בראש השנה? כן. הם קיבלו ש... לא, כי מישהו אמר לי, אמרתי לו, לא נראה לי. רק אחד היום, אני חושב. מה שידוע לי זה אחד. זה הרב שכטר, לא? לא, לא, הרב שכטר לא נוסע, אבל הוא אומר כך, החסידים שלו נוסעים. הוא אומר לנסוע? הוא עוזר לנסוע. לא, הוא עוזר לנסוע. יש אחד של מירון תמיד הם נוסעים, אמר שובה לי נראה לי. לי ידוע, אולי יש לו, לי ידוע לאחד שזה סובר איזה. אבל גם אתה, רוב התלמידים שלו גם כן כבר נוסעים. הבנתי שהשול ממש מקוצץ שם. מה? הבנתי שהשול ממש מלא שם, אי אפשר להיכנס. אתה יודע כמה יקובי יציאה יש? הדור שלנו... אנחנו דוחה בקש. הדור שלנו דאגה. אז יכול להיות שכל העניין של העיכוב יציאה זה מסובב משמיים שהתפללו בירושלים. אבל יש איזה בעיה, כי מישהו אמר אותם, אמרתי לו, לא נראה לי שיש בה לשמוע, כאילו כאלה שאומרים שיש להם. תראה, אני מכיר אותו, הוא יהודי מאוד, אתה מתחכם, צדיק עד, עובד השם גדול. אז מה? תראה, אם היה נצא לשמוע מני שיעור, הייתי שומע. אבל לא הולך. מה? לא הולך לכתחילה. אפשר לנסות לראות אם זה מחזק, אם זה מעורר. לא יודעת, לא להתבלבל. יש דברים שאנחנו לא מקבלים מצדיקים, דברים מסוימים, אבל אם לאדם ברור, יכול לשמוע מהם תורה. לא, ברור לא, אבל להגיד עוד דברים מסוימים שהם לא נכונים, לא יודעים מה. במקרה שלו אני לא חושש מזה. לא יודע על מרב נדבר. אני מכיר אותו טוב, דבר. אני לא יודע על מרב נדבר. זה היחידי שאני יודע שהיום אומר לו לנסוע בראש השנה. קטן, קצר. הרבה צדיקים אמרו, גם אמרו לי שגם אמרו מפייצן הכתב את זה, שאדם, כאילו מדי פעם, אדם לעצמו את יום המיטה, ואיך אשתו ברוכה עליו, איך הילדים, וממש, התעמק בזה ממש ממש. מאידך כתוב, גם בהלכה כתוב, שאדם לא לימד הלכות עבדות בעיון. למה, אני לא הולך לחדר את המחשב היום, וגם רבנו או הזהיר על זה, או גם בקצרים אמר. בעיני עבדות, עכשיו יש כוח, אז לכן לא תמיד כאילו לעיין. השאלה, איך זה מסתדר? עכשיו הוא ממש דיבר בעיון, כאילו, אותה עבור לפי הסצנה. חפץ חיים עשה את זה. לא, גם, מה? חפץ צדיקים, חפץ צדיקים. וגם, רואים מפורש ברבנו הארי. עשה את זה גם? יש לו יותר אפילו. יש לו הרי כוונות על מיטה, לכיבוש השם. כותבים, המפרשים של רבנו הארי כותבים שיעמיק אדם במחשבתו, לא רק שהוא מת, שהורגים אותו. הוא אומר שזה תיקון, משהו מופלא מאוד מה שכתוב ברבנו הארי, על התיקון הזה. אתה מקרא שם באחד. תשמע, באהבת. כן. הייתם את הלשון של רבנו הארי? לא, האמת שיש גם שיחה על רבנו. רבנו גם היה עושה את זה. רבנו אמר שאדם צריך להיזהר שלא תצא לו הנפש. טוב, זה עדיין לא חשש שלנו. אבל, אז כך. מכיוון שאדם עושה את זה לצורך התחזקות ביראת שמיים,
אז כל עוד זה הכוונה וזה העניין, אין בזה בעיה. לא על זה רבנו דיבר בהלכות אבלות. זה לימוד, דרך בלימוד. שגם, אם אדם גם מכוון ללמוד את זה בשביל לדעת את ההלכה, והרב עובדיה אומר גם להורות הלכה, אז גם הוא לא ינזק מזה. אז על מה דיבור? על סתם ועל משהו? על הצחות דמנו לדברים? לא, אז או צד של עצבות, או צד של זה. או צד של לא לעיין בזה. אם אדם לא, הוא לא מורה הוראה, הוא לא צריך, לא העניין שלו עכשיו זה לזה. שלא יתעמק. אם זה לא לצורך הלכה, לצד לדעת ההלכה לעצמו או להורות לאחרים, אז שלא יתעמק בהלכות אבלות. אז ראיתם בהקדמה של הרב, בהלכות יוסף של הלכות אבלות מה הוא כותב? הוא אומר שהוא שמע מאביו, הרב עובדיה, שהוא הגיע להיות רב של תל אביב, רוב השאלות בשנים הראשונות שהגיעו אליו זה היו בהלכות אבלות. אז אני לא צריך לדעת מה זה, זה הלכה, אני צריך לדעת איך להורות הלכה. לכן הוא אומר שאם אדם לומד לצורך העניין הזה, לא צריך לחשוש. אבל זה עניין אחר. זה עניין של להתבונן ביום המיטה או במיטה על קידוש השם לצורך יראת שמיים ותיקון עוונות. וזה עניין אחר, לא עזר במדיבה. זה שתי דברים נפרדים. הרב, דרך אגב, מה שאומרים נכון על חפץ חיים שואה מתבודד כולם שעתיים? מה שנהוג להגיד, אז ראיתי בספר שישה קרחים, ספר עליו, הבן שלו, קראתי את זה כמה פעמים לראות שאני רואה נכון, הוא אמר כל יום הוא עושה בין שעתיים וחצי לארבע שעות התבודדות. כן? הבן שלו, לא מישהו אחר, הבן שלו ככה אומר את זה. כן, בין שעתיים וחצי לארבע שעות. בביאור הלכה הוא כותב שיום אחד בשבוע ילך להתבודד. כן. והבן שלו אומר שהוא שפר, אבל הבן שלו אומר שהמשגיח נראה לי ממי, רבנו רחום, שמע אותו מתבודד, זה אומר שעורך את העוונות ואת הזכויות. אז הוא אומר מה העוונות שלו, על המצוות שלו כן מספיק באהבה ובשמחה.